מה שהיה תשכח מזה, מה שיהיה לא משנה, מה שאבקש בעולם כזה, תן לי את היום. אני רוצה לאחל בהצלחה לנבחרת ישראל, שבעזרת השם ינצחו ויביאו גאווה למדינה. תן לי שמש על הבוקר, יונה מעל הגג, תן לי תכלת ברקיע, תן לי יום אחד שלך. מה שהיה שולח ברכות לילדים, לעם ישראל, וכמובן לנבחרת ישראל. מה שיהיה לא משנה, מה שאבקש בעולם כזה, תן לי את היום הזה. אנחנו בטוחים שהחבר'ה ילחמו חזק, כמו שהחבר'ה שלנו פה נלחמים חזק, כי יש מטרה שהיא נעלה מעל הכל, וזה הניצחון.